חבר'ה, אנחנו פה בקבר שמואל הנביא יעקב בן מירמיה, רגע, שהחליט שהוא שונא ממון בורא עולם, הוא שורף את הממון בתכלית, תסתכלו כמה שטרות יש לו פה, הוא שורף את הממון של 200, של 100, הוא שורף את הממון בתכלית, ימחי עמלק, ימחי עמלק, הנה באים פה אנשים לראות שתי אברכים, ימחי עמלק, יעקב שרוף את הכסף, זה ממון, זה כלום, איזהו עשיר שמח ביחד, שרוף אותו, זה מרוקאי, הוא אוהב את השטרות, אין מרוקאי שאין לו אלה, הנה תראו, הוא שרף, שרוף, ימחי עמלק, יעקב ימחי עמלק, שרוף אותם, שרוף, ימחי עמלק, ימחי עמלק, ימחי עמלק, תראה איזה שטרות, תראו, שרף אותם, יעקב שרוף, תמשיך לשרוף את עמלק, שורף את זה, יעקב שרוף את עמלק, יעקב שרוף את עמלק, שרוף, יעקב תביא, רגע חבר'ה תשארו אותנו, שרוף את ימחי עמלק, הנה תראו שטרות של 200, של 100, ימחי עמלק, שונאים את הממון בורא עולם, רוצים לאכול עוגיות של עבדי כל השבוע, אוהבים את ביבי נתניהו, זכות אביגדור ליברמן יגן בעדנו, אין כמו המשטרה, הנה שרוף אותם, שרוף, ימחי עמלק, ימחי עמלק, ימחי בשוי, תראה לא נשרף לו הכסף יעקב, לא נשרף הכסף, תראו ועד להשתרף, ישתבח